אבא שבשמיים אוהב כל בן אדם, לא רק את היהודים, גם כל בן אדם. כל הזמן מגיעים אליי אנשים, כל הזמן אני פוגש אנשים, מלאים יסורים, ממש מלאים יסורים. תחזק אותם, תחזיק באמונה. כאדם, אנשים שברים, שברים, נפלאים מהאמונה. השם הוא רק טוב ומטיב, אין רע בעולם, כל מה שהשם עושה לטובה עושה. העניין הזה של התודה, להגיד תודה על הרע. אדם צריך לעבוד, לקנות את הדעת הזאת ולהילחם להישאר עם הדעת הזאת. זהו, זה המלחמה. בוודאי מי שיחזיק בדעת הזאת ויגרח אליך בתודות, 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 בתודות. להפסיק להודות, להגיד תודה, תודה. מי שפגשה אותי בזה, אז אמרה שכל יום אומרת שמונה עשרה מזמור תודה. באמת, כבר שנתיים, אומרת כל יום מזמור תודה שמונה עשרה פעמים. ואז היא אומרת, זהו, נראה חיים יפים. ברוך השם זכיתי לעבור קצת כל מיני סוגי של משה, כל מיני סוגי סוגי. כל הזמן אני חוזר ושמח, ושמח את עצמי. מה היית עולה אדם היי, אדם היי? מה שלא היית עולה? אז כואב, אז מה? שמחים. כואב פה, כואב שם, זה שטויות הכל. אדם רק חי, רק נושם. קבל מתנה, להיות באמונה. להם האמונה זה להגיד תודה.